שלום הרב רוזנצוויג. שלום, שלום. שלום, שלום לכם. שבו בבקשה. נורא חם פה. אני מקווה שהמזגנים עובדים פה יותר טוב בכיתות. אנחנו עושים כמיטב יכולתנו. טוב, לשמה התכנסנו כאן היום? טוב, אז בואו ניגש ישר לעניין. אני רציתי לדבר על ההתנהגות של שניאור. לאחרונה שניאור מתנהג בחוסר כבוד, הוא מתחצף למורים, הוא מפריע למהלך התקין של השיעור, וזה לא מקובל עלינו. מה זה, שניאור שלנו? זה ממש מוזר מה שאתה מספר. אני בחיים לא שמעתי טענות כאלה כלפיו. זה גם מאוד לא מאפיין אותו, בטח לא בבית. אני לא יודע מה הולך בבית, אבל אני יכול לספר לכם שגם מורים מקצועיים אחרים הבחינו באותה התנהגות. אז אמנם, נכון, הציונים שלו בסדר גמור, אבל הוא מרשה לעצמו להעיר הערות, הוא מפריע למהלך השיעור, ובגלל שזה לא מקובל עלינו, אנחנו נאלצים לפעמים גם להוציא אותו מהכיתה. להוציא אותו מהכיתה? כן. סליחה, למה אף אחד לא מתקשר אלינו באותו היום שזה קורה? איך לא מיידעים אותנו? אני בדיוק בשביל זה רציתי שנתכנס, שנוכל לחשוב איך לעזור לו. לעזור לו? סליחה, אני ממש לא חושבת שצריך לעזור לו בן ג'ולי. אולי המורים המקצועיים נטפלים אליו והופכים אותו לסעיר לזזל. האם המורה בדק את זה לעומק? בוודאי, בוודאי. הרי אני נמצא איתו רוב שעות היום, לכן אני יודע בדיוק על איזו התנהגות מדובר. ועכשיו אני מיידע אתכם. מיידע אותנו, תודה. אם אתה טרחת לידע את ההורים של זוננפלד, למשל, או את ההורים של יצחקוב, כי שניאור הוא לא לבד בכיתה, ואת השמות של השניים האלה אני שומעת לא פעם ולא פעמיים בבית. אז עם כל הכבוד, אולי משהו לא נכון בדינמיקה שקורית בכיתה, ואת זה צריך לבדוק? סליחה, אני רוצה להבין. אתה אמרת שהציונים שלו בסדר גמור. נכון. מה פה הבעיה? אני רואה בבית ילד שלומד, שנפגש עם חברים. יש פה פער בין מה שאני מכיר מהבית לבין מה שאתה מספר לנו. אז אולי לפני שאתה מזמן אותנו, תבדוק עם עצמך מה אתם עושים פה לא בסדר. אולי אם היה פה סדר והייתם יודעים איך לדבר עם התלמידים, לא היינו נאלצים לשבת כאן עכשיו. תראה, אני לא יודע מה הולך בבית, אבל אני יכול לספר לכם מה אני רואה בכיתה. למשל, צריך לבקש ממנו 3 פעמים כדי שיישב. אם הוא כבר יושב, הוא לא מביא ספרים. אם הוא מביא ספרים, הוא לא מפסיק לדבר. זה נשמע כמו התנהגות רגילה של ילד. הוא לא מרביץ לאף אחד. אני לא אמרתי מרביץ. צריך פשוט לדעת איך להתנהג איתו. זה נשמע שאתה לא כל כך יודע איך לשלוט בכיתה. אתה יודע מה? אני גם לא בטוחה שאתם רואים באמת את שניאור שלנו. אתם מתייגים אותו כאיזה ילד בעייתי, ולי זה באמת לא מובן. תראו, אני מבין שזה אולי קשה לקבל ולשמוע את מה שאני אומר, אבל אני באתי לדבר על ההתנהגות של שניאור, ולא על התנהגות של ילדים אחרים. ואני גם לא באתי לדבר על המקצועיות שלי כמורה, על מקצועיות של מורים אחרים בתלמוד תורה. אז עם כל הכבוד, הטענות שלך כלפי שניאור מאוד לא ברורות לי. לי נשמע שהוא מתנהג כמו ילד רגיל לגילו. זה נשמע כאילו שזה בעיה מערכתית בכלל. אתה יודע מה? אני אעשה את הבדיקות שלי מול הורים אחרים כדי לבדוק מה באמת קורה כאן. אתה יודע, אני אבדוק מחר עם אמא של מזרחי. אני גם מדבר עם המנהל. חבל לי שאתם לוקחים את זה לכיוונים האלה. אני כמחנך, אני רוצה בטובתו ובחינוכו של שניאור, אבל אני לא יכול לעשות את זה לבד. אז אמנם הציונים שלו בסדר, אבל לא פחות חשובה דרך ארץ. אני חשבתי שאני אקבל את ריתוף פעולה שלכם פה. גם לנו זה חבל. תודה. אנחנו כבר נראה איך לוקחים את זה מפה. טוב, יש לנו אירוע חשוב. עוד משהו? לא. תודה רבה. להתראות. שלום, שלום. שלום הרב רוזנצוויג. שלום, שלום. שלום לכם. שלום. שבו בבקשה. אני מודה לכם שהגעתם, אני יודע שזה לא פשוט ככה להתפנות מהעיסוקים שלכם ולהגיע בשעה הזאת. זאת באמת שעה מאוד קשה. נורא חם פה. אני מקווה שהמזגנים עובדים פה יותר טוב בכיתות. לא, אני אוריד את המעלות פשוט. טוב. לשמה התכנסנו היום? אז אני רציתי לדבר איתכם על שניאור שהוא תלמיד מאוד יקר לליבי. קודם כל רציתי להגיד שמאוד שמחתי לראות את המבחן האחרון שלו בגמרא, שהיה מצוין, ניכר שהוא ישב ולמד כמו שצריך. בוודאי, אנחנו כל שבת יושבים ולומדים. זה גם היה מבחן מאוד לא פשוט. נכון, בהחלט לא פשוט. ישר כוח על ההשקעה. אז
אני רציתי שנשב ככה פנים אל פנים ונוכל לדבר על תאום הציפיות משניאו. הרי בסופו של דבר כולנו רוצים שלשניאו יהיה פה הכי טוב שאפשר. מה זאת אומרת שיהיה לו פה הכי טוב שאפשר? מה לא טוב לו? זה לא שלא טוב לו, אבל יש דברים שצריך לדבר עליהם, ויש דברים שצריך לעשות בשיתוף פעולה. לאחרונה ההתנהגות של שניאו חוצה את הגבולות. באמת? שניאו שלנו? זה מאוד מוזר לי לשמוע, אני לא מכירה טענה כזאת. אנחנו מכירים ילד טוב, נבון, נהוד מאוד. זה לא מאפיין אותו בכלל בבית. אני מסכים שהוא תלמיד נבון ואהוד, אבל גם ההתנהגות שלו לא הולמת. בוא, אני אתן פשוט דוגמה מהיום. היום נכנסתי לכיתה וראיתי שהוא עומד ודעתו מוסתחת. אז הערתי לו פעם אחת לשבת, הוא לא ישב. הערתי בפעם השנייה, הוא עדיין לא ישב. רק בפעם השלישית הוא ישב, וזו דוגמה רק מהיום. הוא לא מוציא ספרים, הוא מתחצף למורים. באמת? כן. אולי תלמידים אחרים בכיתה מציקים לו, והמורים המקצועיים הופכים אותו לסייר לזזל. אתם בדקתם את זה? אני לא חושב. אני מכיר את ההתנהגות שלו. זה אמנם גיל שבודקים בו גבולות, אבל תפקידנו כמורים הוא לחנך ולהתוות דרך, וככה זה לא יכול להמשיך. בוודאי, אבל אתה מדבר כאן משהו על שאנחנו לא חווים אותו בבית. אנחנו באמת חווים ילד ממושמע וטוב, תלמיד טוב, עם ציונים סבירים בהחלט. נכון. אני חושבת אולי שמשהו לא נכון לו בכיתה, אולי המורה לא יודע להגיע אליו. אז בואו, תספרו לי מה עובד בבית. באמת, אתם ההורים שלו, אתם יודעים הכי טוב איך לגשת אליו. הרי בסופו של דבר מדובר כאן באחריות משותפת. תשמע, שני הורנר מתבגר. זה סביר שננסה לבדוק גבולות. עוד לא שמעתי שום דבר יוצא דופן או קיצוני ממה שאתה סיפרת. זה נכון, זה לא יוצא דופן, אבל דורש התייחסות ובשביל זה אנחנו כאן. אני רוצה שנחשוב יחד איך אפשר לעזור לשניאו, כי ברור לי שהוא יכול להיות תלמיד מצליח. תראה, מה שאני יכול לומר זה שבבית שניאו הוא הבכור. הוא מאוד אחראי. כן. הוא גם עוזר לי המון בבית חב"ד, אני מאוד סומך עליו. ואנחנו גם מחזקים אותו על זה. אולי גם כאן הוא צריך אחריות בכיתה. אולי זה תפקיד מוביל. תשמע, גם בבית אנחנו שומרים מאוד על גבולות. שניאו יודע בדיוק מתי יש זמן לשבת וללמוד, בדיוק מתי יש זמן לחופש. זה גם מאוד עוזר לו. יופי. אז אני שומע שבבית הוא מתנהג כמו מנהיג אמיתי, בדיוק כמו שמצופה ממנו להתנהג בכיתה. אז אני מבקש שהשיחה הזאת באמת תעבור גם לשניאו. הרי אנחנו רוצים להעלות אותו על דרך המלך. אני אקבע איתו ברשותכם שיחה אישית בקרוב, ואנחנו נתעדכן בעוד שבוע. בסדר גמור. בסדר. אנחנו גם נדבר איתו על זה בבית, כי גם בעינינו ההתנהגות הזאת היא לא נאותה. מצוין. אז נהיה בקשר. תודה רבה. תודה. תודה רבה. תודה רבה. תודה רבה, להתראות. שלום שלום. להתראות. שלום שלום.